אנחנו מגיעים כולם לחזמז, קבל בום, במה לפנים, מסודרת ככה כמו שצריך עם גיטרות ורמקולים ומוקיסאות ומיקרופונים, הכל מסודר כמו חיילים, כמו בצבא. במה ענקית, לבמה יש פוזה של מיליון דולר. זה הופעה תכלס הראשונה עם קפטן. אנחנו עולים לבמה והרגשה... וואי, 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 וואי. חברים, שבו בבקשה. מחרתיים ההופעה הראשונה שלכם. זה נעוד כאילו רמה גבוהה, חבל לפספס אותו סתם. כאילו אני הפלצתי מהתחת סמרטוטים של בואש. מדובר באמנות. איזה ריח. יש פה במה, אני מדבר איתך, ואתם תוקים גרפסים, ממש יפה. זה לא, זה הנעוד של ברלג. באמת. ואני דאץ. מה, אתה לא מזהה אותי? ואני דאץ. הבעיה היא שאני רוצה לשחק אותה כאילו אני עושה פה משהו, אז אני אומר, יש בעיה. להצדיק את הכסף שאני מקבל. איך קיבלתי את זה, יא שחלה? Yeah.